שלום לכם, אני ברוך עידן, אני טכנאי של מוצרי חשמל. הרבה פעמים נשאלת השאלה אם שווה לבטח מוצרי חשמל ביתיים. אז היום רציתי להראות לכם כאן כמה זה לא משתלם לעשות את זה. יש לי כאן איתי פוליסה של חברת ביטוח מסוימת. כעיקרון, הפוליסות האלה הן בדרך כלל לא מכסות את הדברים שמתקלקלים במכונות כביסה. שזה אומר, סתם דוגמה, מנוע שגילו עלה על 10 שנים, חלקי זכוכית, חלקי פלסטיק, חלקי פח או תופת, צירים, חלקי גומי, נורות למיניהם, עבודות פחחות, צבע, עטימה. בקיצור, כל מה שבאמת מתקלקל במכונות כביסה. עכשיו, אם עושים חשבון פשוט, תיקון, הפוליסות האלה עולות בסביבות ה-1,200 שקל לשלוש שנים. זה דוגמה שהייתה לי ככה מאיזשהו לקוח ששאל אותי. עכשיו, אם עושים חשבון בשלוש שנים, רוב הסיכויים שלא תוציאו 1,200 שקלים. תיקון ממוצע למכונת כביסה, משהו בסביבות ה-300-350 שקלים לתיקון. סביר מאוד שבשלוש שנים לא יהיה כזה תיקון, וכך שתעשו את החשבון שלכם לבד.